העולם צפה כאשר השמיים מעל איראן הפכו לשדה הניסוי האולטימטיבי עבור המטוס השנוי ביותר במחלוקת בתולדות הצבא האמריקאי, הלוקיד מרטין F-35 לייטנינג 2. במשך עשרות שנים, מבקרים כינו את המטוס הזה ככישלון של $1 טריליון. הם כינו אותו כבד מדי, איטי מדי, יקר מדי ומסובך מדי. אויבי אמריקה בנו רשתות הגנה שלמות בהנחה שה-F-35 לעולם לא יעמוד באמת בציפיות ממנו. ואז החלה המלחמה באיראן, וה-F-35 המריא לשמיים. בתוך חודש אחד בלבד, הלייטנינג 2 שינה לחלוטין את כללי הקרב האווירי. הוא השיג הפלות אוויר שקטות, ירד כטבע מעל האוקיינוס, ואפילו שרד פגיעה ישירה של טיל קרקע אוויר שהייתה מפילה מטוסים אחרים. זה היה אמור להשתיק את כל המפקפקים בו אחת ולתמיד. אבל תוכנית ה-F-35 הייתה רצופה במחלוקות מהיום הראשון. הרבה לפני שהמטוסים האלה אי פעם טסו במשימת קרב, אנליסטים צבאיים ומומחי ביטחון חזרו על אותם טיעונים בדיוק. הם טענו שמטוס הקרב מהדור החמישי הזה הוא בזבוז כסף ענק. הם טענו שהתכונות החמקניות שלו הן לא יותר מתרגילי שיווק. הם כינו את המפרטים הטכניים לא יותר ממילות בז חסרות בסיס. הם האשימו את הפנטגון בכך שבזבז $1 טריליון על מטוס מנופח שלא יכול אפילו לנצח בקרב אוויר מול יריבים ישנים וזולים בהרבה. איראן התכוננה לסוג אחר לגמרי של מלחמה אווירית, והשקיעה רבות במה שנקרא מערכות מקם נגד חמקנים ובמטוסי קרב קלים וזריזים. הם האמינו שאם יצליחו להכניס את הטייסים האמריקאים לטווח ראייה, הפלת F-35 תהיה קלה מאוד. אבל כל ההנחה הזו התבססה על יסוד שגוי לחלוטין. המבקרים של ה-F-35 פספסו לגמרי את הנקודה של המטוס הזה, כי ה-F-35 הוא לא מטוס קרב קונבנציונלי. זהו סופר מחשב מעופף, מטוס מהדור הבא, עם היכולת לראות ולשמוע את האויב לפני שהוא בכלל יודע שהוא שם. זהו ספוג מידע מעופף ששואב מודיעין. הוא יכול לשתף מיידית עם מטוסים אחרים ולספק ליחידות בעלות ברית נתונים כמו טלמטריית מטרה כדי לשמור עליהן תמיד צעד אחד לפני האיומים. איראן התכוננה לקרב אוויר מסורתי, אבל ארצות הברית בנתה מכונת הרג מהדור הבא כדי להבטיח שהקרב הזה בכלל לא יקרה. והשבועות הראשונים של המלחמה עם איראן הוכיחו בדיוק עד כמה המכונה הזו קטלנית באמת. 4 במרץ 2026, היום שבו כל מה שאיראן חשבה שהיא יודעת על ה-F-35 התפרק לחלוטין. בשעות הבוקר המוקדמות, טייס איראני טס במסלול הסיוע הרגיל שלו במטוס יעקובלב, יאק 130. הוא סורק את השמיים מעל בירת המדינה, טהרן, צופה וממתין לכל רמז קלוש לכוחות ישראליים או אמריקאים באופק. החיישנים של היאק 130 שקטים, הוא לא רואה כלום, אבל אם יופיעו מטוסי אויב כלשהם, הטייס מוכן בהחלט להתמודד איתם. היאק 130 שבוטח ברוסיה הוא מטוס קרב דו-מושבי תת-קולי שביצע את טיסת הבכורה שלו ב-1996 ושימש היסטורית גם כמטוס אימון סילוני וגם כמטוס קרב קל. הוא מעולם לא נועד להתחרות במטוס חמקן מדור חמישי חזיתית, אבל אפילו מטוס ישן יותר בשמי טהרן עדיין יכול להוות איום במהלך משימת תקיפה פעילה. הוא נושא מטען קרבי של כ-3,000 קילוגרם, שיכול לכלול שילוב של פצצות מונחות מדויק, רקטות וטילים אוויר-אוויר. הוא מפורסם בזכות כושר התמרון שלו ויחס הדחף למשקל הגבוה שלו. מה שאומר שבקרב אוויר אחד על אחד, שבו שני המטוסים רואים זה את זה, הזריזות הגולמית של היאק 130 נותנת לו יתרון, אפילו מול מטוסים מודרניים ויקרים יותר. ואפילו אם היאק 130 לא היה מצליח לנצח בקרב אוויר ישיר, הוא עדיין היה מסוגל להתריע לסוללות טילי קרקע אוויר ולכוחות הקרקע הסמוכים כדי שיתקפו את הפולש. לפחות זה מה שאיראן מאמינה, אבל האמונה הזו עומדת לעבור את המבחן הגדול ביותר שלה. עשרות מיילים משם, טייסת של חיל האוויר הישראלי עושה את דרכה לעבר טהרן. המשימה שלהם היא לחדור עמוק ללב שטח האויב ולפגוע במרכזי הפיקוד הקריטיים של משמרות המהפכה האסלאמית בבירה. בראש המתקפה עומדים מטוסי ה-F-35, אי אדיר של ישראל, הידועים גם בשם האדירים, שנבנו על בסיס ה-F-35 הסטנדרטי. אבל עם כמה התאמות ייחודיות שמבדילות אותו מהשאר. הדגם הזה מגיע עם מערכות לוחמה אלקטרונית ישראליות שמתווספות לאוויוניקה הקיימת ומוסיפות עוד פונקציונליות. הטייס חובש קסדה מיוחדת שעוקבת אחרי תנועות הראש שלו ומקרינה מפה דיגיטלית ב-360 מעלות של שדה הקרב בזמן אמת. בהסתמך על יכולות החמקנות המובילות בעולם של המטוסים שלהם, הטייסים הישראלים מתקרבים אל המטרות שלהם. כל הזמן הזה, הטייס של היאק 130 אפילו לא יודע שהם שם. הפער הטכנולוגי בין שני המטוסים האלה היה עצום. היאק 130 מסתמך על מקם פעיל, והפעלתו היא כמו להדליק זרקור מול האויב. הטייס האיראני השני הפעיל את המקם שלו ושלח גלי רדיו אל השמיים. הוא שידר את מיקומו המדויק לכל מי שצפה. האדירים לא הפעילו מקם פעיל כדי לאתר את היאק 130.
בעוד שציפויים סופגי מקם ותאי חימוש פנימיים הפכו אותם לבלתי נראים על המסכים האיראנים. הנשק האמיתי שלהם היה גילוי פסיבי, שאפשר להם לעקוב אחרי פלטות המקם של האויב מבלי לשדר שום אותות משלהם. ה-F-35 הקשיב בשקט, בזמן שהיאק 130 שידר את מיקומו לכל עבר. מטוסי הקרב הישראליים טסים בחשאיות לעבר טהרן, מזהים ונועלים על היאק 130 האיראני. אחד מטייסי האדיר משגר טיל לטווח שמעבר לטווח הראייה, הוא משתחרר מתא הפנימי וקורע את השמיים, במהירות מאך 4. החיישנים הבסיסיים של היאק 130 נשארים קבועים עד לשניות האחרונות, כאשר ראש הביוט הפעיל של הטיל נכנס לפעולה. בשלב הזה, זה כבר מאוחר מדי. פגיעה, פיצוץ, השמדה, המטוס הרוסי מתאדה בכדור אש. היאק 130 איננו עוד. זו הפעם הראשונה מזה 40 שנה שישראל מפילה מטוס אויב, והפעם הראשונה אי פעם שה-F-35 משיג הפלה אווירית מאוישת. זה לא היה קרב אוויר צמוד מסורתי. זה לא התבסס על תמרונים באוויר או על זמני תגובה של הטייס. זה היה קרב בין חמקנות לטכנולוגיה ישנה, בין העתיד לעבר, והתוצאה הייתה חיסול בלתי נראה. מהרגע הזה והלאה, יש להתייחס ל-F-35 ברצינות רבה הרבה יותר. אבל לא משנה כמה גדול היתרון שלך בחזית הטכנולוגית, מלחמה אף פעם אינה משחק מושלם. ה-F-35 הוכיח שהספקנים טעו. נראה היה שה-F-35 עומד לשלוט בסמיים למשך שארית הסכסוך, המלך הבלתי מעורר של המרחב האווירי האיראני. אבל אז הגיע היום שבו הכל השתנה שוב. קודם כל, זה הערוץ החדש שלנו, שבו ננתח כל מיני עימותים צבאיים כאלה, אז תלחצו על כפתור ההרשמה כדי שלא תפספסו את הניתוח הבא שלנו. עכשיו, בואו נחזור לשדה הקרב. 19 במרץ, מטוס F-35A של חיל האוויר של ארצות הברית טס במשימת קרב מעל מרכז עיראק. כמו האדירים, הוא משתמש באוויוניקה המתקדמת ובטכנולוגיות החמקנות שלו כדי להתחמק מגילוי. איראן נעשתה נואשת. הם ראו והרגישו את מלוא העוצמה של ה-F-35 מקרוב, וידעו שהם יצטרכו להשתמש בכל הכלים שברשותם. כדי להימנע מהשמדה אווירית מוחלטת, הם פרסו סוללת הגנה אווירית מתקדמת יותר, כדי לאתר ולעקוב אחרי ה-F-35A. סביר להניח שאיראן השתמשה במערכות הגנה אווירית שמסוגלות להסתמך על חישה אינפרה-אדומה פסיבית במקום על מקם. כשהם סוף סוף הצליחו להבחין ב-F-35A, מערכות ההגנה האווירית הקרקעיות שיגרו טילים לאוויר, בתקווה שאחד מהם יהיה בר מזל מספיק כדי לפגוע במטרה. הבזק מסנבר של אנרגיה קינטית פילח את שמי הלילה, ואחד הטילים פגע בחלקו האחורי של המטוס. כשמרבית המטוסים נפגעים מטילים, הם עומדים בפני גורל בלתי נמנע. ההגאים מפסיקים להגיב והמנועים קווים. הטייס נאלץ לנטוש את המטוס ולצפות בו מתרסק בלהבות. זה לא קרה כאן, וכאן הפרויקט של ה-F-35 שעלותו $1 טריליון מוכיח את עצמו. המטוס הזה לא בנוי כמו כל השאר. שלדת המטוס שלו היא מבנה מורכב של פחמן, חומרים מרוכבים מסיבי פחמן וטיטניום, שנועד לספוג זעזועים קינטיים קטסטרופליים שהיו קוראים מטוס פחות מתקדם. ברגע שה-F-35 נפגע מרסיסים, מחשבי בקרת הטיסה הדיגיטליים שלו הופעלו. הם מפצים מיד על הנזק הפיזי, עוקפים רכיבים שנפגעו ומבצעים התאמות מיקרו-דיגיטליות נחוצות כדי להשאיר מטוס שניזוק פיזית באוויר. אזעקות אזהרה נשמעות בתא הטייס כשהמטוס מאבד דלק. יתרון החמקנות שלו נעלם. הטייס נשאר במושב שלו ומצליח להנחית את המטוס הפגוע חזרה לבסיס לנחיתת חירום. איראן מיד טענה שהם הפעילו מטוס קרב חמקני אמריקאי, אבל זה לא היה מקרה של מטוס קרב שעולה בלהבות או מתפוצץ באוויר. ה-F-35 ניזוק, אבל לא הושמד, הוא נשאר שלם וניתן לשליטה, והוא ביצע נחיתה בטוחה. כך שניתן היה לתקן אותו, לתדלק אותו ולשלוח אותו שוב לתקיפות עתידיות. בעוד איראן חגגה ניצחון תעמולה אדיר, הצבא האמריקאי יוכיח שה-F-35 מסוגל לשרוד את הקשה ביותר שטהרן יכולה להעמיד מולו ועדיין לחזור לבסיס. ובכל זאת, לאחר התקרית ב-19 במרץ, הגיע הזמן שארצות הברית תעשה צעד אחורה ותשקול את התמונה הרחבה יותר. המפקדים שלה ראו את היעילות יוצאת הדופן של המטוסים האלה לאורך כל הסכסוך, אבל כעת היו צריכים להתמודד עם המציאות, שהוכחה שאיראן לפחות מסוגלת לירות על מטוסי F-35 ולפגוע בהם. וכאשר כל אחד מהם שווה יותר מ$80 מיליון, חיל האוויר האמריקאי לא רצה לראות עוד מהנכסים האלה ניזוקים או מושמדים לשווא. איראן שינתה את כללי המשחק, ועכשיו הגיע הזמן של ארצות הברית להגיב. אז, בתחילת אפריל, ה-F-35 עבר לתצורתו הקטלנית ביותר. ה-F-35 לא תוכנן רק לקרבות אוויר, לשיגור טילים או להפלת פצצות. זהו צומת חיישנים קדמי עם היכולת להשיג כמויות אדירות של מידע, הרבה מעבר ליכולות של מטוסים קונבנציונליים או מטוסים מדורות קודמים.
המפקדים האמריקאים ידעו שגם אם הוא לא גורם נזק ישיר, ה-F-35 עדיין יכול להיות המפתח שמאפשר את המהלכים הבאים של אמריקה. פלטפורמת המודיעין שלא תסולה בפאזה, שמזרימה בחשאי נתונים בזמן אמת ליחידות בעלות ברית מאחורי קווי האויב. ה-F-35 יהפוך כעת לחוליה קריטית במעגל התקיפה הרחב יותר, ויספק את המודיעין שהמטוסים האחרים וצוותי שיגור הטילים צריכים כדי לחסל את המטרות שלהם אחת-אחת ביעילות אכזרית. ובמלחמה עם איראן היו הרבה מטרות שצריך לחסל. המשטר של המדינה התכונן לעימות הזה במשך עשרות שנים. הוא השקיע רבות במערכות הגנה אווירית והציב סוללות טילי קרקע אוויר נייחות וניידות בניידות ברחבי השטח העצום שלו. עם מקמים שפועלים מסביב לשעון, סורקים בלי הפסקה את הקרקע ואת השמיים למרחקים, ומוכנים לפעול עם הסימן הראשון לסכנה. ואז מגיע הלייטינג 2. טס במהירות שיא של מח 1.6, או בערך 1200 מייל לשעה. הוא טס עמוק לתוך המרחב האווירי של האויב, מאתר ומזהה במדויק את מיקומם של מערכות ההגנה האווירית של האויב, ומעביר את המידע הזה לשאר הכוח. המטוס לא שם כדי להשמיד את המשגרים בעצמו. אם טייס פותח את תאי הנשק הפנימיים שלו כדי להטיל פצצה, זה פוגע לרגע בפרופיל החמקנות של המטוס. המקמים האיראנים יכלו לזהות את החריגה ולשגר את הטילים שלהם. צייד חכם אף פעם לא חושף את עצמו, אם הוא יכול לגרום למישהו אחר ללחוץ על הידק. ה-F-35 לא צריך להישאר באזור הרבה זמן. הרדארים ומערכות האוויוניקה שלו כל כך מתקדמים שהם יכולים לסרטט מפה ברורה של מעטפת ההגנה האווירית האיראנית. לאחר מיפוי המשדרים וזיהוי מיקומי המשגרים, העבודה של ה-F-35 תהיה למעשה גמורה. הוא יוכל לסגת במהירות למרחק בטוח, בזמן שאמצעי התקיפה שמחוץ לאזור הסכנה ייכנסו לפעולה. זה יכול להיות משגרי טילי טומהוק, חימושים שמשוגרים מהאוויר ממרחק, לוחמה אלקטרונית, פיתיונות או שילוב של כל אלה. ה-F-35 סיפק את המידע, ועכשיו זה תלוי בשאר הכוח לפעול על פי המידע הזה כדי לחסל את האיום. ככה שוברים את רשתות טילי הקרקע האוויר המורכבות שמדינות כמו איראן בנו במשך דורות. זה לא באמצעות הסתערות חזיתית או ניסיון להכריע את האויב תוך ספיגת אבדות בדרך, אלא באמצעות מידע וסימון אתרי טילי הקרקע האוויר האלה כמטרות. הטכנולוגיות החמקניות שלו מאפשרות לו להתקרב יותר מכל מטוס אחר, מבלי להתגלות ולהיות מופל תוך דקות ספורות. החיישנים שלו יכולים לראות ולמפות את הנוף בדיוק שאין שני לו. מערכת התקשורת שלו מאפשרת לו לשתף את כל מה שהוא מגלה עם מטוסים אחרים, טנקים, ספינות ויחידות נוספות. והעיצוב החכם, האינטואיטיבי והמתקדם שלו אומר שהטייס לא תובע בנתונים כל הזמן, אלא מקבל בדיוק את המידע והסיוע שהוא צריך כדי להיכנס ולצאת בבטחה ובמהירות. זו הייתה אחת ההחמצות הגדולות ביותר של מבקרי ה-F-35 כשניסו לנתח את התוכנית הזו. הם חשבו שה-F-35 חייב להיות מהטובים בעולם בקרבות אוויר צמודים כדי להצדיק את המחיר הגבוה שלו. אבל שדות הקרב של היום התקדמו הלאה. השמיים כבר לא נשלטים על ידי המטוס שיכול לבצע את הפניות החדות ביותר או את תמרוני ההתחמקות האוויריים המהירים ביותר. הם מתגמלים את המערכת שיכולה להשיג את המידע הנכון בזמן הנכון ולהשתמש בו בדרכים הנכונות כדי להשיג יתרון על היריב. לשם כך נבנה ה-F-35, והמלחמה באיראן הוכיחה עד כמה הוא תוכנן בצורה מושלמת למשימה הזו. העולם לא היה צריך לחכות עד לסוף מרץ כדי לראות את הגמישות של ה-F-35 בפעולה. היו הוכחות שהמטוס הזה הוא הרבה יותר ממטוס לקרבות אוויר צמודים, עוד לפני שהמלחמה בכלל התחילה. ב-3 בפברואר נושאת מטוסים מסדרת נימיץ, ה-USS אברהם לינקולן, מפליגה במי הים הערבי. המים שמסביב שקטים, אבל על נושאת המטוסים יש פעילות שוקקת. משהו זוהה על מסכי המקם של אברהם לינקולן, רחפן איראני מסוג שהד 139, והוא היה בדרכו הישירה לעבר קבוצת התקיפה של נושאת המטוסים. בדומה לסגנון של ה-MQ-1 פרדטור האמריקאי, זה לא צעצוע קמיקזה חד פעמי וזול. זו פלטפורמת ציור ותקיפה בגובה בינוני ובטווח ארוך, שנועדה לשהות באוויר, להטיל חימוש מונחה מדויק משלה, כמו סדיד 345, או פצצות הגלישה קיים, כדי להשמיד מטרות בעלות ערך גבוה, ואז לשוב לבסיס. עם טווח מדווח של מעל 1200 מיילים ויכולת שהייה באוויר של עד 24 שעות, השהד 139 הוא איום רציני. והוא עושה דרכו ישירות לעבר נושאת מטוסים אמריקאית, שעל סיפונה כמה אלפי אנשי צוות ונכסים צבאיים בשווי של מיליארדי דולרים. בעבר, הצי היה צריך להסתמך על מערכת הקרב אייג'יס של משחטת כדי לאתר את האיום. מתפללים שיוכלו להשמיד אותו בשניות האחרונות והמטורפות לפני הפגיעה, או להזניק מטוס FA-18 הורנט ותיק לעירות מלחיץ מטווח קצר. אבל עכשיו יש אפשרות נוספת. ה-USS אברהם לינקולן משגר לאוויר מטוס F-35C של חיל הנחתים. זהו הגרסה לנושאת מטוסים של ה-F-35 שמצויד בכנפיים גדולות יותר וכן נחיתה כבד יותר.
בזכות מערכת החיישנים ההיקפית שלו, או DAS, וטכנולוגיות מכה מתקדמות, ה-F-35 לא צריך להסתמך על נושאת המטוסים כדי לקבל נתוני מעקב. הוא מסוגל לאתר, לעקוב וליירט איומים אוויריים ברמת מודעות מצבית שמטוסי נושאת מטוסים ישנים מעולם לא יכלו לספק. השהד 139 מגיע למהירות שיא של כ-137 מייל לשעה, מה שאומר שהוא יכול להגיע לנושאת המטוסים תוך מספר דקות. אין זמן לבזבז, כל שנייה שהרחפן נשאר באוויר חשובה. הוא צעד אחד קרוב יותר לקבוצת התקיפה, צעד אחד קרוב יותר להפוך לאיום מבצעי אמיתי, וצעד אחד קרוב יותר להכריח תגובה מסוכנת הרבה יותר. אבל הוא אף פעם לא מקבל את ההזדמנות הזאת. ה-F-35 מגיע לעמדת ירי, הטייס מחליט, ובשבריר שנייה היירוט נגמר. הנקודה על מסך המקם נעלמת, האיום נעלם, לפני שהרחפן בכלל רואה את השובל של נושאת העל. זו העוצמה של ה-F-35, וזו בדיוק הסיבה לכך שהביקורות מלפני עשור על ה-F-35 פשוט לא רלוונטיות. המבקרים שפטו את המטוס לפי סטנדרטים מיושנים. הם ביססו את האמונות שלהם על כללי קרב אוויר שכבר פשוט לא רלוונטיים. מעל היבשה הוא יכול לחדור למרחב האווירי של האויב ולפרק רשתות הגנה אווירית חלק אחרי חלק. באוויר הוא כבר לשם ניצחון היסטורי ראשון נגד מטוס מאויש, ועוד רבים בוודאי יבואו אחריו. והוא עושה את כל זה תוך שהוא נשאר לא רק אחד מכלי הטייס המתקדמים ביותר שקיימים כיום, אלא גם אחד מבעלי השרידות הגבוהה ביותר. אפילו אחרי שספג פגיעת טיל ישירה ממערכת קרקעית, הוא הוכיח שהוא מסוגל לשמור על שלמותו. לטיסה חזרה לבסיס ולביצוע נחיתת חירום בטוחה, ה-F-35 מעולם לא נבנה להיות סתם עוד מטוס שמיועד לקרבות פניות. הוא נבנה כדי לחבר את כל מרחב הקרב. הוא רואה מבעד לערפל הקרב ומשמש כעין חמקנית, רואה את הקול של כוח התקיפה האמריקאי. איראן השקיעה שנים בהכנות לאיומים. היא חשבה שהיא מבינה, אבל עכשיו זה עניין של מי רואה ראשון, מי מבין ראשון, מי מגיב ראשון ומי מחסל ראשון. זהו העולם שלשמו נבנה ה-F-35, והתוצאות ברורות לעין. לדוגמה נוספת לאיך העליונות האווירית של אמריקה וישראל סללה את הדרך אולי לרגע הקריטי ביותר בכל העימות. צפו בסיוטרון הבא על איך כוחות הברית חיסלו את האייתולה וערפו את ראש המשטר האיראני במתקפה אחת הרסנית. תודה שצפיתם, ונפגש בשדה הקרב הבא.